הראשונות שהיו בירושלים. זה ממש על יד כיכר ציון. את ירושלים עוזבים אנשים כמוני לא רק בגלל המצב הביטחוני, כי עיר שמאוד לא נעים לחיות בה. כאזרח לא נעים לחיות בה. עיר מלוכלכת, ענייה, מתח גדול בין חלקים של האוכלוסייה, גם בתוך היהודים ובין עצמה. ויש גם ההרגשה הזאת שירושלים לא מתייחסת לתושבים שלה בכבוד ובאהבה. היא לא נותנת להם להרגיש שהם חלק מהסיפור שלה. לכל התושבים. לכל התושבים, כי ירושלים יש לה באלבום הזיכרונות שלה, יש לה את המלך דוד, יש לה את סלאח א-דין, יש לה את ישו, מה היא צריכה אותי? זאת אומרת, מי אני בשבילה? זה כמו איזה אישה שהיה לה כבר את פול נומן ואלברט איינשטיין. מה יש לי להתחיל איתה בכלל? וירושלים, שאתה מתחיל מזה שירושלים השלמה היא שלנו, ואז בשביל שתהיה שלנו צריך לסגור אותה ולסגור אותה ולסגור אותה, ובמקום לסגור אותה הולכים והופכים אותה להיות איזה מטרופולין גדול שמצד אחד יש זכויות אדם ומצד שני אין זכויות אדם. וירושלים היא עיר האפרטהייד פר אקסלנס. Israel has demolished hundreds of houses of Palestinians in East Jerusalem on the pretense that they were built without permits. The problem is that it's virtually impossible for Palestinians to obtain permits to build legally in Jerusalem because of the zoning laws in the city that are designed, in fact, to curtail Palestinian development. So as a result, Palestinians who want to expand houses or build new houses for their married children build illegally, and this is the result. באיזשהו שלב, ההתפתחות האורגנית, הלוגית, היחידה היא, שהגיעו למסקנה, אין משהו יכול לעשות, אלא להעיף אותה מפה. וזה יפתור את הבעיה. ותשקוט הארץ 40 שנה. אני יודע שרוב הישראלים היום לא רוצים לראות ערבים מול העיניים שלהם. קודם כל, זה מאחדם את כל הישראלים. הם לא רוצים לראות אותם. הם לא רוצים שהם יהיו בסביבה שלהם. אני חושב שרוב הישראלים היו רוצים לראות איזשהו פתרון שיבוא מהשמיים, שיעיף את הפלסטינים מפה. ההבדל בין השמאל לימין, שהשמאל מבין שזה בלתי אפשרי, אולי אפילו בלתי מוסרי. והימין עדיין משתשע עוד במחשבה הזאת, שזה יקרה one way or the other, ככה או ככה. אבל זה באוויר. זה לא עזב את האוויר אף פעם. אני לא חושב.